אני אילן. ואני ריצ'רד. ואנחנו מבית ספר משה שרת ברמלה. אנחנו בחרנו להתעמק בנושא ציונות מאז ועד היום, כי לדעתי זה נושא נורא חשוב, כי בגלל אנחנו יכולים בעצם ללכת בארץ ישראל ולא בגלות. אנחנו מדברים בעברית, שבגלל הציונות אנחנו כאן. אני דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון ושר הביטחון של מדינת ישראל. אנחנו נסביר לכם איך קמה הציונות, מה היה המניע לפריצת הדרך הציונית. ניקח אתכם בכלל למסע מדהים בעקבות הציונות. לפי דעתי, הדבר הכי חשוב בציונות הוא הכרזת המדינה, שבלעדיה לא היינו חיים כיום בארץ ישראל. אולי באוגנדה, אולי במקום אחר, אולי בכלל לא. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אני רותם. ואני ליה. אנחנו מכיתה ו' 3 בבית ספר מבואות באר טוביה. אנחנו בחרנו ללמד את הכיתה את פרשת דרייפוס. פרשת דרייפוס זוהי עלילה אנטישמית שהתרחשה בצרפת, שבה אלפרד דרייפוס הוא אשם בריגול לטובת גרמניה. למרות שלא היו ממש ראיות נגדו שיכלו להרשיע אותו, והוא טען שהוא חף מפשע. מישהו יודע מי העיתונאי שסיקר את המשפט? קנזי? הרצל. נכון מאוד. עכשיו נחלק לכם קאפקייקסים, שכל קאפקייק יש לו קצפת בצבע שונה, חום, ירוק וכחול כמו הצבע של קקל. אני מצליח. ואני יעקב. ואנחנו בבית ספר נווה ציון באשקלון. אנחנו החלטנו לעשות לכיתה פעילות בנושא הקופסה הכחולה, שיהיה אחד מהסמלים של קק"ל. בחרנו דווקא בנושא הקופסה הכחולה, כי כל אחד חייב משהו לקופסה הכחולה. הקופסה הכחולה התחילה בכלל כקופת צדקה מסורתית, שבאמצעותה היו משיגים תרומות מכל העולם כדי לייער שטחים בארץ ישראל, כדי שיוכלו להתיישב שם. חילקתי לכם מטבעות, אתם עוד מעט תשימו את המטבעות בתוך הקופסה הכחולה ותגידו רעיון טוב שאפשר לעשות בעזרת הקופסה הכחולה. שיקום נחלים. נטיית עצים. בניית יישובים. נטיית יערות. הקופסה הכחולה תמיד תהיה אחד מהסמלים החשובים של קק"ל ושל מדינת ישראל. הקופסה הכחולה קטנה אבל גדולה. שלום, אני שיר. ואני ענבר. ואנחנו בבית ספר המתחן ברמת גן. בחרנו להציג לכיתה מצגת בנושא מלחמת השפות. אליעזר בן יהודה, שידוע לנו כמחיה השפה העברית, נמנה עם ראשי הלוחמים במלחמה. הם מחאו, הם שבתו ובסוף ניצחו, והשפה שלנו היא השפה העברית. אנחנו הכנו פעילות תפזורת שתזכיר כל מיני מילים חשובות שכתבנו בתוך המצגת. המאבק הזה השפיע על העם שלנו ועל התרבות שלנו והפך אותנו למה שאנחנו היום. ואם לא היה את המאבק הזה, כנראה שהיינו מדברים עד היום גרמנית. היי, אני איה. ואני אור. ואנחנו מבית ספר ישראליה בחיפה. היום אנחנו נלמד על קומפוזיציה, חקלאות ביו-אורגנית ותהליך המדבור. ידעתם שהעוגבניות שאנחנו מגדלים פה הן אורגניות לחלוטין? כדי לייצר דשן אורגני מחומרים אורגניים, צריך קודם כל להפריד את הפסולת האורגנית מהפסולת הרגילה. אוקיי, כאן מסביבנו יש כל מיני סוגי פסולת. אתם צריכים לאסוף שני פריטים שונים מכל סוג בעיניים עצומות. הנושאים האלה חשובים לנו מכיוון שאם נטפח אותם, הסביבה שלנו תהיה יותר נקייה, בריאה והכי חשוב, נעימה יותר. אני חושבת שכל אחד צריך לקום בבוקר ולחשוב איך הוא תורם לאיכות הסביבה כדי לשמור על המדינה שלנו כזאת יפה, גם למען הדורות הבאים. היי, אני רחל. ואני רעות. ואנחנו בבית ספר בר אילן ברמלה. התחלנו לעשות פעילות לכיתה בנושא אלי כהן, המרגל הישראלי הידוע, כי אנחנו חושבות שהוא דמות שצריך הרבה ללמוד ממנה על נאמנות ועל אהבה לארץ. המידע שהוא העביר מאוד עזר לישראל לנצח במלחמה. עכשיו יש לכם משימה. מתוך הרשימה אתם צריכות לבחור תכונות שאתם חושבות שהן מאפיינות את אלי כהן. אנחנו בחרנו את התכונות הבאות: אומץ לב, נאמן, חכם, אחראי, שומר סוד ומתמיד.
אני חושבת שבזכות אלי כהן, מדינת ישראל הרבה יותר חזקה היום, ואני חושבת שיש לנו חובה להנציח את אלי כהן ולהזכיר אותו. שלום, אני אוחיים. ואני אורי. ואנחנו בבית ספר מורשה ברכיה. בחרנו לעשות הפעלה לכיתה על מירה בן ארי. מירה בן ארי הייתה אלחוטנית במלחמת העצמאות. במסגרת מבצע תינוק הייתה יכולה להציל את חייה ואת חיי בנה, אך החליטה להישאר ולהיות ממגיני הקיבוץ. עכשיו אנחנו נחלק לכם דף שבו קטע מהמכתב של מירה בן ארי לבן שלה דני, רק שזה לא כתב רגיל, זה צופן. אתם תצטרכו לפתור אותו בעצמכם. בחרנו במירה כי גם אני וגם אורי, שנינו מיישוב ניצן, היא גדלה שם ומתה שם. אני חושב שהיא מייצגת אותנו. אני אורל. ואני מאיה. ואנחנו מבית ספר אמירים מקריית ים. אנחנו בחרנו לעשות פעילות לכיתה בנושא איכות הסביבה, כי לדעתנו זה נושא נורא חשוב, וגם בית הספר שלנו הוא בית ספר ירוק שעושה המון דברים לשמירה על איכות הסביבה. לעצים יש חשיבות רבה בשמירה על איכות הסביבה. הם מייצרים חלק גדול מהחמצן שאנחנו נושמים. זה חשוב שילדים בגילנו ישמרו על איכות הסביבה, כי אנחנו דור העתיד ואין מי שישמור עליה אחרינו, ואם לא נשמור עליה עכשיו, לא תישאר סביבה נקייה לדורות שבאים אחרינו. אני שני. אני חן, ואנחנו מבית ספר אבן שוהם בנהריה. אנחנו עומדות היום להעביר לכם נושא אחד שאנחנו מתחברות אליו מאוד, שזה הקמת קרן קיימת לישראל. קק"ל תורמת למדינה במגוון תחומים, כמו למשל תרומה למשק המים, נטיית יערות ופעילויות חברתיות. קק"ל תורמת המון לנו, בני הנוער, שהם דור העתיד שיבנו את המדינה. היא תורמת לנו בכך שהיא מלמדת אותנו, מסבירה לנו. בזכות קק"ל ובזכות הערכים הכל כך מדהימים שהיא מעבירה לנו, אנחנו, הילדים, נהיה המנהיגים של המחר. קק"ל ממשיכה לצבוע את הארץ בגוונים של חום, ירוק וכחול. אנחנו ואתם דור המנהיגים של המחר, הכל בשביל הארץ עם קק"ל.